תזוז, לא לעמוד, דני, תזוז. שמור כוחות גם, ולדי. תזוז, תזוז, ידיים ממעלה, כן. תסגור אותו, מצוין. הטיות, הופ. טוב ולדי, תפוס אותו קלינץ'. סטופ. טוב מאוד. תזוז, תעבור רגליים. ולדי, אל תכנס איתו, אתה רואה שהוא זה טיבט. טוב ולדי, טוב מאוד, תפוס אותו. ולדי, תסתכל לו על הרגל, תרים מייקי. טוב מאוד. ולד, זה שלך, אגרופים, תפוס אותו. טוב מאוד, שלך. גו. לעבוד, שחק. טוב, שלך ולדי, שלך. טוב מאוד. ולדי, אתה יודעת עם הידיים ממש. יותר מתוק. קומבינציות. ראית את זה? טוב, ולדי. ולד, קומבינציות, ולד. אתה לא עובר. יותר מהר. הכל יותר מהר. פחות כוח, יותר מהירות, ולדי. דחוף אותו ולוקי. דחוף אותו ולוקי. הטיות. Поднимите руки. שב, באמת שב. דחוף אותו מברך גם. Подними руки. טוב. Хватит понтоваться. טוב. ידיים למעלה, ולדי. ידיים למעלה. כניסה יציאה, ולד. כניסה יציאה. הטיות, טוב מאוד. כניסה יציאה. טוב. טיפ לראש. טוב מאוד. טוב, טוב, ולדי. טוב, ולד, כנס. ברך. תגמי רוקי. תרים ידיים. טוב, חפש, תמשיך. טוב. תוריד ידיים. בוא. טוב. סטופ. בוא. טוב. סטופ. סקונדי בזמן. טוב מאוד. סטופ.